היי קושי, מה נשמע? מחפש. נו, מה קורה? מצאת משהו? אמורים להתקשר אליי במשך היום. אוקיי. תגיד, אתה זוכר את היום, נכון? יום שלישי? נו, באמת, תהיה רציני. ברור שאני זוכר, כבר הכנתי משהו. זה יום הנישואים שלנו. לא משנה. מה שאתה רוצה. בסדר, מה שאתה רוצה. ביי. כן. יעלי, הפגישה של 4 נדחתה ל-6:30. 6:30? לא, לא טוב לי. לא, יש לי תוכניות היום, אני יוצאת ב5. תבטל את זה. אוקיי, אני אבטל. רוצה קפה וקורסון ביתה? לא, אני שומרת מקום לארוחת ערב, תודה. אוקיי. אם בכל זאת תחליטי, אז תדעת איך למצוא אותי. אוקיי. I know there's something to the wake of your smile. הלו. היי, מה איתך? לא שמעתי ממך המון זמן. כן, יש לי עומס בעבודה. מה העניינים? רגיל, את יודעת. בא לך לבוא אליי לקפה? וואי, איזה כיף, אבל לא, היום יום הנישואים שלנו. אלון בטוח... מזל טוב. כן, אלון בטוח מכין לי איזה משהו, אז אני בדרך הביתה. אחלה, תהני. תודה. Built for love, but that love falls apart. Your little piece of heaven. וואו! היי ממי, מה נשמע? בסדר, איך היה בעבודה? חזרת מוקדם, לא? מוקדם כרגיל. מה נשמע? מה עשית כל היום? את יודעת, פה ושם, חיפשתי קצת עבודה. וואי, ממי, את יודעת, אני מת מרעב. בא לך להכין לי משהו לאכול? מה להכין? לא הזמנת? את מי? אני לא מאמינה, יום הנישואים שלנו היום. אפילו ביום הנישואים לא תכננת שום דבר. כן, אני יודע, אבל אמרת... מה אמרתי? נמאס לי, אפילו ביום הנישואים שלנו אתה לא מכין שום דבר. כל אני צריכה לתכנן בבית הזה, אני מבשלת, אני עובדת, מה אתה עושה כל היום? סליחה, לא ידעתי שאת רוצה... בואי נלך, אני מתלבש. עזוב אותי, כבר אין לי חשק לשום דבר. לא הבנתי. מה לא הבנת? זו בעיה שלך שאתה לא מבין שום דבר. די, הכל אני צריכה לעשות פה. לאן? חכי שנייה! אני כבר מזמין את המסעדה. יעלי, חזרי! לא בא לי, אתה שומע? I've been waiting for so long now. I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. Take each other's hand, 'cause we seem to understand. ממש נמאס לי ממנה, אני לא יודעת מה לעשות יותר. די. אני לא יודעת מה את רוצה ממנו, הוא מנקה, הוא מסדר לך את הבית, מטפל בילדה, גם אני הייתי רוצה גבר כזה. כן, אבל הוא כבר לא רומנטיקן, שום דבר. יום הנישואים שלי, מה כבר ביקשתי? דברים מה את מצפה? ממש לא, ממש נמאס לי ממנו, די. לא חוזרת הביתה. אהלן, מה העניינים? שלום, מה שלומך? בסדר. אני צריך את הנתח הכי משובח שיש לך. יש לי הזריקות הכי חריף. מה, איך עושים אותו? איך עושים אותו? אם אתה עושה על מחזר, אתה צריך לקרוא על איזשהו מוכח בכל, מלח פליטר, ולבוא את הארון, תן לי אותו. תבוא את הארון, כן? תודה רבה לך. טוב, יאללה, אני אלך הביתה. צעקתי עליו. אל תדאגי, יהיה בסדר. טוב, תודה. ביי. שיהיה בהצלחה. תודה, ביי. Next to me, I still feel your touch. כן, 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 כן. אוקיי. בסדר, אני מבין. תודה.
I still feel your touch in my dreams. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last.